אהלן חברים, כפיר אלדד, מדריך רכיבה. עוד סרטון חשוב של משהו שהרבה מאיתנו פוחדים ממנו, רוכבי אדוונצ'ר. אם אני טיפה על שטח כזה, טיפה פודרה, חול עמוק, כמו שעוד רגע ניכנס אליו, שממש הגלגלים שלי מתחילים לזוז וכל האופנוע משחק לי. יכולים לראות ממש כאן איזה חול לפי הרגל שלי. אז לא צריך קוביות חברים. מאחורה אני עם הצמיג המקורי, מיטס 07 פלוס, כמו שאפשר לראות הוא די לקראת סוף חייו. מקדימה אני עם צמיג די כביש, כמו שאפשר לשים לב פה, וגם כן הוא כבר צריך להחליף אותם. זאת אומרת, אני לא עם קוביות, אני לא עם איזה צמיג אכזרי עם שיניים. נכון, זה יותר קשה, אבל אפשר לעשות את זה. אני ממליץ לכבות בקרת אחיזה, דבר ראשון. דבר שני, לשמור על הגז. אני רוצה שהקדמי, רוב המשקל יהיה אחורה, והקדמי כאילו סוג של ירחף מעל הקרקע. ככל שתסגרו גז, ובטח תבלמו, משקל יעבור קדימה, והאופנוע ירצה בעצם יותר להתנדנד. בכל עמוק, כמה שיותר מהר, וכמובן הילוך שני. לא להיות בהילוך ראשון אף פעם, אתם סתם תפרפרו ותתחפרו. כמה שיותר גז, יותר טוב בכל עמוק. אני נשען אחורה ושומר על איזשהו רצף של גז ומנסה לצבור מהירות סבירה. עכשיו, אני מחזיק עם הרגליים ואני לא מנסה למנוע לחלוטין את הנתנות הזה של הכידון. תשימו לב, אני לא עם שתי ידיים. האופנוע זז, הכידון משחק לי, אבל אני מחזיק דרך הרגליים. אני מבין שהתנועות האלה הן טובות לי, כמו שדיברתי בסרטון קודם, כי ככה הוא מוצא לי בעצם אחיזה. שימו לב, הוא זז, הוא משחק, הוא רוקד לי. אם הוא צריך, אני נותן לו גם לזוז לי חצי מטר שמאלה, חצי מטר ימינה. אבל בסוף, כל עוד אני לא נלחץ ואני נותן לו לזוז ולעבוד ושומר על דחף כיווני כלשהו, האופנוע ירצה להמשיך להתגלגל. איפה הבעיות מתחילות? כשאני סוגר גז. אם אני סוגר גז, או אם אני בטח בולם. שימו לב, אני עכשיו אגיע לקטע החול, שאני קצת יותר איטי. תראו כמה האופנוע מכביד עליי. אז תשימו לב, האופנוע משחק המון. והרבה יותר מלחיץ לי והרבה יותר מפחיד לי. שזה הפוך מההיגיון שאומר לי סע לאט, אתה לא שולט פה בסיטואציה. אז הנה, אם אני נוסע לאט, אתם רואים מה קורה? האופנוע בקושי זז, אני נלחם בו, הוא משחק יותר מדי, וזה כל קוליס ממש משפיע עליי. תראו, אני בקושי מצליח לייצב את עצמי ואת האופנוע. לכן, חייב להתמסר, להתחייב ולשמור על איזושהי מהירות סבירה. לפתח את ה-10-15 קמ"ש. נכבה לי בגלל הג'ק. כמה שיותר מהר לעבור לעמידה ולפתח מהירות סבירה, לא להתרגש מכל נתנות, וראיתם איזה יופי האופנוע עובד. לעומת זאת, אותו חול מאותו כיוון, אני רק אתמסר יותר ויתרב יותר עם מהירות יותר גבוהה. שימו לב איזה יופי, תראו איזה יופי, האופנוע פשוט תופס את זה ושומר לי על תן הכיווני הרבה יותר טוב. זה מלחמה באינסטינקט שגורם לי להיבהל, לסגור גז, ואז אני בעצם רק מקשה על עצמי והופך את הבעיה להרבה יותר חמורה.